שלום, כאן גיל מפוקי. בסרטון הזה אנחנו נראה איך ניתן להחליף את הבורג של המושב מבורג אלן, מתבריג אלן, לשחרור מהיר, וכך יהיה לנו יותר נוח לעלות ולהוריד את הכיסא. בשלב הראשון אנחנו נפתח באמצעות ידית אלן מתאימה את בורג המושב עד הסוף, עד ששני החלקים יצאו החוצה. יישאר לנו חור שעובר מצד לצד, בעצם שני חורים של תפס הכידון, המושב, ואליו אנו ניקח את השחרור מהיר, את האביזר שחרור מהיר, נפתח אותו, נכניס אותו מצד אחד של התפס שחרור מהיר, לא משנה מאיזה צד דרך אגב, נפתח אותו למקסימום, ובצד השני נבריג את הבורג של התפס עד שהוא מתחיל להיות קשה, כדי שיהיה לנו קל לסגור. זהו, התפס מחובר למושב, הוא משוחרר. מה שנשארנו עוד לעשות, דבר אחרון, זה לכוון את גובה המושב ולסגור. קל ופשוט.